במלון זה הרבה פחות נוח. חדר קטן, 20 מטר, אנחנו עם 4 ילדים, פחות פרטיות. התחלנו סוג של חיים חדשים פה, הילדים לומדים במסגרות פה בירושלים. בזכות כולנו אחים שבאו ועזרו לנו, אנחנו ככה מצליחים להרים את הראש מעל המים. נראה פה גדולה, ברוך השם, הרגשה של בית, קצת בית, שזה דבר שנראה לי כל משפחה בעם ישראל צריכה. עמותת כולנו אחים באמת ככה ליוו אותנו וניסו לייעץ לנו גם במציאת דירה וגם בעזרה כלכלית כדי שנוכל באמת לזכור את הדירה לפרק זמן ממושך. מה שכולנו אחים עושים זה לקחת אחריות, להיכנס לחיים כמעט נורמליים, וזה מצווה עצומה. תודה רבה לכולנו אחים. תודה רבה לכולנו אחים. תודה רבה לכולנו אחים. תודה רבה כולנו אחים. תודה רבה כולנו אחים. תודה רבה לכולנו אחים. ביחד ננצח, עם ישראל חי.